אי אפשר לעשות תוכנית עם עוד 3 מנחים. ערב טוב לרב חגי לונדין. ערב טוב. תשעה באב, מוצאי שבת. איך אנחנו מציינים את היום הזה בהקשר ההיסטורי עכשיו? תמיד מדברים בתשעה באב, בהקשר ההיסטורי, מנסים להביא את זה להקשר האקטואלי, מריבות פנימיות, חורבן לאומי. אני רוצה ברשותכם לגעת בנקודה קצרה אחרת, המשמעות הרוחנית. הרעיון של הימים שבין היה בית מקדש לבין הימים שלנו זה לא רק הבדל טכני, אלא יש כאן משהו ששונה בכל העידן התרבותי. העידן התרבותי שהיהדות מדברת עליו, שבית המקדש היה בירושלים, זה היה עידן שבו היה חיבור של האדם בין המערכות הגופניות שלו למערכות הרוחניות. זה הרעיון של בית מקדש, כל כוחות החיים, המתכות, בעלי החיים, הצמחים, כולם מוקדשים. יש כאן איזושהי זהות ומשמעות בכל פעולה שאדם פועל בחייו. מיום שנחרב בית המקדש יש ביטוי של חז"ל, מחיצה של ברזל מפסקת בין ישראל לאביהם שבשמיים. זאת אומרת, נוצר איזשהו נתק. רק ביניהם לביניהם שבשמיים, ומתוך ביקום, המציאות כולה עוברת עידן. תרצה, בהיסטוריה זה המעבר בין העידן הפגני, האלילי, הנבואי, לבין העידן הדתי וכו', אבל הרעיון הוא שנוצר נתק. העולם, כמו שאנחנו מכירים אותו היום, בין העולם הפנימי לעולם החיצוני, וכל הצעות שאנחנו מדברים עליהן, גם בתוכנית הזו, אם זה הגירוש בגוש קטיף, אם זה הפילוגים הפנימיים, ואם תרצה אפילו הבעיות של המגפות והקורונה, הן נובעות מהנקודה הזו, שיש חוסר בחיבור למציאות הפנימית של החיים, ומה שאנחנו מתאבלים, עם ישראל, כל שנה על בית המקדש, זה לא רק שיקום איזשהו בכנסת מפואר בירושלים, אלא נשוב לעידן שמכנים אותו ביהדות, חדש ימינו כקדם. עידן שבו תהיה משמעות לכל פעולה בחיים שלנו. יישר כוח, אבל איך צמים בשבת? בקצרה. לא צמים בשבת. הצום מתחיל בשבת. הנדחה, לא, בסדר, זה מבחינה הלכתית. איך זה יכול להיות? לא, דוחים. 7:30 מתחיל הצום? תשעה באב, גם שהוא חל בשבת, אנחנו דוחים את הצום, כי שבת היא דוחה צום. יש משהו בשבת, זה קשור למה שדיברנו קודם, שיש כאן, קראת לה שבת עונג, מציאות אידיאלית, שהיא דוחה את הצום, וככה אנחנו מכניסים השנה. רב חגי לונדין, תודה רבה, וצום קל כמובן ומועיל ומשמעותי לכל עם ישראל. יערה זרד, ערב טוב לך. מה נשמע? בסדר גמור, סיפרת לי שאתמול ראית את הפרק, שהיה 25 דקות, שעה וחצי. איך אתה יודע, להרוס פאנצ'ים? של הסדרה. לא דיברנו מספיק על הסדרה, הבנתי שפה לא עסקתם בזה. כן, זמרי, ואת לא יודעת מה כל בתולי כל כך בנושא הזה. אבל שלא עושים פה. כל כך לא מקדם את עצמו הבחור הזה. בקיצור, פנית אליי, תגידי מה את רוצה ממני. הרסת את הפאנץ', אבל כן, זה היה פרק של חצי שעה. נכון. צפינו בו יותר משעה, כי כל רגע עצרנו וחזרנו, עצרנו וחזרנו. למה חזרתם? תשמע, זה כמו טריגר של טראומה, ככה הרגשתי.